תרבות הם רוצים, איזה מוזיקה הם בוחרים בתיאטרון שלהם. כאילו אנחנו חיים בשתי מדינות, אדוני השר. הרי אי אפשר להמשיך עם המנגינה הזו. כי הדבר הזה, כמה אני יכול לדבר? כמה התושבים יכולים לדבר? כמה ההנהגה יכולה לדבר? בסופו של דבר צריך תשובות, צריך לתת תשובות, צריך לתת מענה. לא משנה אם היה ראש מועצה, לא ביקש או לא דרש, לא משנה. אנחנו מדברים על מבחן התוצאה של התושב. התושב הוא אזרח מדינת ישראל. הקבוצה הזו זאת קבוצה שאני חושב שצריך לתת לה עדיפות. כך כביש טבעת שכונת הזיתים, שהתחילו בו, זה לא נגמר, יש בעיות בכביש הזה. יש בעיה בתב"ע, אמרו לי. בבקשה? בחיבור שלו, כן, בתפר בין שני הצדדים. הבעיה של התב"ע היא בתפר בין שני הצדדות. אבל אין תב"ע. כן, בקטע הזה אין. אתם צריכים כמועצה להשלים את זה. אתם עושים את זה? המועצה צריכה לעשות את התב"ע, ואנחנו נעשה את הביצוע. הקשר הוא לא בתב"ע. יש קשר... לא, זה דווקא דבר שאפשר לעשות. הוא לא בתב"ע. יש שני דברים, יש אחד לסיים את הדברים שחסרים, דיברנו על זה השבוע, מר רוז'י, ויש את החלק החדש שאתה רוצה אותו להשלים בין שתי הקצוות, שבזה אין תב"ע. בקצוות, בחיבור בין שתי החלק המזרחי והחלק המערבי, ולחבר אותו צריך תב"ע שם. זה בשביל להשלים אותו. דברים נוספים שביקשתי אותם, כמו ניקוז ודברים אחרים, אנחנו עובדים על זה. כביש טבעת הראל זה כביש מחבר 672 עם כביש 1חצור. זה כביש ביציאה לאוספיה, גם אותו דבר, שכונה ששכח אותה, כולם שכחו אותה, אתה יודע, זאת גבול, זה מקום שגרים בו יהודים, דרוזים, מוסלמים, אתה יודע מה, יש עכשיו מתכנן יהודי, עובד את שמן כל הזמן, ככה אתם עובדים ביישוב הזה, ככה אתם, אני אומר לו, תשמע, זה לא, אנחנו צריכים תכנון, אנחנו צריכים להזמין את משרד התחבורה, אנחנו צריכים לעשות את זה. זאת אומרת, אנחנו גם כן מתקנים באיזשהו מקום, משבר המנהיגות בעדה הדרוזית, אני אומר לך על השולחן, אם זה דתי ואם זה חילוני, הוא נובע מכך שהמדינה מחלישה את המנהיגות. כי אין מישהו שיכול לתת תשובות. גם ראש מועצה לא יכול לתת תשובות. ואנחנו נמצאים בשוקת שבורה. גם ראש עיריית תל אביב אמר שלא אכלת את זה. תן לי רק את בתי זיקוק בחיפה, שישלם לי ארנונה ואני לא רוצה שום דבר. ואומרים, תשמע, הרשויות המקומיות לא משלמים ארנונה. אתם יודעים, חברים, כמה עיריית חיפה צריכה לקבל מהתושבים? 2 מיליארד שקל. 2 מיליארד שקל חייבת. חייבים התושבים. למה לא אומרים לי, יוני יהב? תגבה מאנשים. כי יונה יהב לוקח בתי זיקוק משלם ארנונה, כמו עוספיה, פעם וחצי. אתה בא... רק בשנים האחרונות, היה חוק מנדטורי של ראש ארנונה. אז מה שקורה? צריך גם כן, זה לא יישוב שמלא, אין לי אזור תעשייה. אין אזור תעשייה. אין מפעלים. הרי אתה יודע, מארנונה לא עושים שום דבר. מארנונה לא עושים שום דבר. אז אזור תעשייה אתה לא רוצה לתת לי. מה, אני, איך שאומרים, בדיש על חמה, כבר נשחל אחד יחד יחד חמה? איך זה מתרגמים את זה? איך מתרגמים את זה? איוב, איך מתרגמים את זה? בדיש על חמה, כבר נשחל אחד יחד יחד. אני לא רוצה להגן עליך, אבל אני רוצה שאחרים יגמרו. טוב, נתרום בעיית מתיחות מעברי תלמידים בתי ספר. תכנון והתרחבות צמתים וחריפים גשרים. יש לנו שני בתי ספר. יש בשני בתי ספר 1,300 תלמידים. אני רוצה לראות, פעם האחרונה הייתה כמעט בעיה בינינו לבין דלית אל-כרמל. הנה יושבים אנשי דליה פה. כל יום בבוקר הפקק. הפקק. מהצומת עד רונסון. עכשיו היא כביש 6. למה? פקק. כל בוקר, כל בוקר, חברים. זה כל... כל ערב. כל ערב. או כל ערב. למה? כי אתה מוציא 1,300 תלמידים משם, ואתה מכניס 1,300 תלמידים לעסק הזה.
יש שם, אנחנו כתבנו כאן פיצוי, יש שם מקום שצריך להרוס אותו, שצריך פיצוי לזה. יש מקום שצריך מעקות, כי אנחנו מכניסים את האוטובוסים. אנחנו עושים הכל, כבוד השר, אנחנו מצדנו נעשה הכל, על מנת לתת שירות טוב לתושבים שלנו. אני רוצה להגיד לך שאנחנו בעצם רוצים לשנות את דפוס מנהיגותי שנותן שירות לתושב, ולא כבוד לראש המועצה. אני לא רוצה כבוד, רוצה להיות שרת. שרת. אבל שרת שיודע לתת שירותים. השלמת פרויקט עוקף יסודי. אנחנו, זה פרויקט שהתחיל, נעשה, יש לנו גם כן, לפני שבוע הייתי עם עמר ואלי, נכון? כן, היינו על הסוגות והשיע הזה חסרים. תקציב למעקות בטיחות הוא תסיע הטבה ברחבי היישוב. תמרורים ושילוט. אתה יודע מה? יש בית העם בעוספיה. כשיש הלוויה, עוספיה זקוקה. משותקת. עוספיה משותקת, אין. כי אין בעצם מישהו שיבוא. אנחנו מבקשים שלעשות תמרור, לחיות, בעצם אין כניסה. ואני אמרתי, אני אביא את השוטרים. אנחנו נעמוד כחברי מועצה. אנחנו צריכים להבין דבר אחד. אם אנחנו לא נעשה את הדבר הזה, אז יתחילו להגיד הדרוזים, כך שאמר מנכ״ל מוסד ראש הממשלה פעם, הדרוזים כוחניים וזה. אבל אתה יודע מה? בואו נתחיל עם זה. בואו נתחיל בין כניסה. בואו נתחיל בצומת. אבל מה שקורה, בואו נראה כשאנחנו נכניס שאין כניסה פה. בואו נכניס, שלטון זה גם תרבות. בואו נכניס תרבות שלטונית ליישוב. אני מבקש ממשרד התחבורה שיבוא, אנחנו ניתן את הסיוע ואת העזרה ואת ההתנהגות ההולמת על מנת ליישם את הדברים האלה, הסטטוטוריים שצריכים להיות. מזה ככה מפתחים חברה דמוקרטית שמתנהלת נכון, שמתנהלת בצורה חוקית. וזה מה שצריך לעשות. ריפוד כבישים, אתה יודע מה? לפני 20 שנה עשו פעם ריפוד כבישים. היה שרון, אני חוקר פה. זה פתורה, דיבר, ונתן לי כל הכפר ריפוד כבישים. ומאז, לא נכנסו לכפר. עשרים שנה. 20 שנה אין ריפוד לכבישים. אתה נכנס ליישוב הזה, אתה יודע, זה יישוב יפה. תאמין לי, אחד היישובים היפים ביותר בארץ. אז זה יתפר. צביעה וסימון כבישים, פסי עתה, דיברנו על זה, הלאה. קירות שהם מסוכנים. יש לנו סך הכל כמה, זה עניין של 5 קירות מסוכנים ביישוב. 5 קירות שהם גובלים בכבישים מרכזיים בתוך היישוב, וכל יום עלולים לסכן את ה... אמרנו בניית מתחם אוטובוסים של תיירים והקמת שביל אופניים ופיצוי להריסת מבנים שמהווים מפגע בטיחות בתוך כביש 672 בכביש עצמו והם ליד בית הספר והם יכולים לפתור לנו בעיה מרכזית ואני חושב, כבוד השר, זה נושא שבעצם אני חושב שצריך לתת את הדעת את התשובה עליו אם אתה תוכל לתת לנו גם היום כי זה נושא שהוא מאוד מאוד מרכזי ויכול לפתור לנו את הבעיה של התקף שבכל בוקר ובוקר. תקציב פעילות חינוכית, מכון רישוי, משהו עתידי שאנחנו נשמח מאוד בנוספי לדליה לתת שירות. הלאה. אני כבר לא רוצה לדבר.